שלום לכולם, זה מייקי אמתי, בשבוע טוב. בדיוק עכשיו הייתה גם אזעקה, אז חגיגות כמו שאומרים. בצחוק, כן? anyways, אז ככה, אני רוצה להכין כבר הרבה זמן. רציתי להכין את הגמבול משין, מכונת המסטיקים. יש את זה בכמה גרסאות. אז זה גרסה שלו שלי, גרסה מחול, שאני עכשיו מעבירה אליכם. אז בואו נתחיל לעשות מכונת מסטיקים. ושמתי לק מצחיק שחור עם נקודות, השתעממתי. יש לי תקופות שאני שמה לק, ויש תקופות ששנים אני לא שמה לק. אוקיי, אז מה שאנחנו צריכים זה צבע... איך אני מתחילה לצלם? נעלמה השמש. איזה יופי. המזג האוויר, מה זה הזוי? אבל ממש. כאילו, זה נעים קצת שיש אווירה חורפית. מצד שני, זה קצת מבאס החורף, אווירה חורפית ביולי. וגם ככה אפשר ללכת לים בגלל כל המצב. אני השנה כמעט הייתי בים, אולי איזה פעמיים. וגם בקושי. נו, מה קורה? אור, תאורה. אור. אוקיי. אז כמו שרואים, אני כבר את הרוב הכנתי, כי אני לא רציתי להתעכב על זה. את החרוזים עם הגומיה. למי שאין שקוף, אני מתארת לי שלהרבה אין שקוף. למרות שהגיע שקוף לחנות כבר לוק, מקווה שנשאר, כי זה ברגע שזה מגיע זה נורא מהר נחטף. אני כל פעם קונה אקסטרה שקוף, תמיד לפחות שתי חבילות. למי שאין שקוף יכול לעשות את זה בלבן, אוקיי? שתן את האפקט. אנג'ל, לא, אנג'ל, רק שנייה, אנג'ל. עכשיו, אז זהו, בואו נתחיל. תבחרו צבע שיהיה המכונה שלכם, כחול, ירוק, אדום. בדרך כלל האדום זה כאילו הסטנדרט. אני לקחתי בורדו כזה, קצת צבע אפור או כסוף, קצת שחור, שקוף, וחרוזים. אם אין לכם, אפשר חרוזים אפילו קטנים של ונציה, חרוזים קטנים. אוקיי? אם יש לכם את החרוזים האלה שראיתי שהרבה קנו את זה, חרוזים האלה של המגהץ, שעושים את המגהץ, זה עולה גרושים. באמת, אולי חבילות, ראיתי חבילות בחנות של יצירה, ולמשל בראשון יש את דניאלי. יש שם המון דברים ליצירה, זה של גנים, שהייתי גננת, היינו קונים שם הרבה. אני תמיד עבדתי עם ילדים וחינוך עוד מהצבא. וגם עוד משהייתי ילדה, הייתי ישר חונכת. בכיתה ט' התחלתי לעבוד עם ילדים קצת מוגבלים, וככה עבדתי בהקים ובהמון מקומות עם ילדים מכל הסוגים. אז באמת, לא יודעת למה זה קשור עכשיו פתאום. anyway, אז שם יש בדניאלי, אפשר למצוא חבילות כאלה של חרוזים. יש שם המון המון סוגים, וזה אולי לא פחות, לא יותר מ-10 שקל. אז אנחנו לוקחים את אלה, עכשיו אנחנו לא רוצים שהם יהיו גדולים, או במספריים שכרגע אין לי בשליף, עדיף מספריים לכם שלא תחתכו, או להורים שתבקשו עזרה, או סכין יפני, אני פשוט חותכת אותם, לוקחת את זה, אני בטוחה שמספריים זה הרבה יותר בטוח. אוקיי, הפוקוס. פוקוס. נו, אין המצלמה הזאת. טוב, לוקחת את זה, שמה באמצע, ותראו, זה נחתך יחסית מאוד מאוד מהר. אופסה. אוקיי, נחתך מאוד מהר, או עם מספריים חדות, פשוט זה מאוד רך, אז זה לא צריכה להיות בעיה. ואז יש לנו שני חרוזים, כי אנחנו לא רוצים אותם כל כך עבים. אז תכינו כל מיני חרוזים. למי שאין, אין בכלל שום חרוז, ומאוד רוצה כרגע לעשות את זה, זה בגומיה. אנחנו לוקחים... וואי, איזה מסרגה שלי. קח את זה. אנחנו לוקחים את הגומיה כלשהי, אנחנו עושים על 4, 1, 2, 3, 4, אוקיי? אופס, ומעבירים את הגומיה לשקוף, אוקיי? זה שיטה אם אין לכם חרוז,
שזה לא רע בכלל, רק שתדעו. בסדר? אוקיי. אז אנחנו, אני אשים כך כי זה קצת יותר נוח לי. טוב, אני אשים ככה, בסדר. שזה יותר נוח לכם. אז תכינו כאלה. כמה להכין? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. אוקיי? 12 חרוזים, 12 גומיות עם זה, וכולי. אז בואו נתחיל. אוקיי. אני רק רוצה להגיד מהר, ואני לא אראה את הדף הפעם, שיש לנו סדנאות, ימי הולדת, אירועים, בתים. עכשיו יש הרבה קבוצות שמחמש ומעלה, אני באה לבתים פרטיים בסביבה. לפעמים גם קצת מתרחקים מהסביבה. הייתי בכמה מקומות, היה ממש כיף, מין קורסים כאלה בבית. וגם כל הזמן בחנות לוק, ובחיפה ב-20 לחודש. בקרוב יהיה בחיפה, לא החודש הזה, אוגוסט. אז כל מי שגר בסביבה, תאמינו לי שהגיעו אנשים מחיפה לחנות לוק ומקומות מאוד רחוקים, וכל הכבוד. גם בתקופה הזאת. להפך, זה דווקא מוציא קצת מהשגרה, לא נעימה. אוקיי, אנחנו שמים מפה לפה שתי גומיות. שתי גומיות. שתי גומיות. ו... אוקיי? מעולה. קצת אקרב את זה. רואים טוב? יופי. ועכשיו, עוד נוריד את זה קצת. שתי גומיות פה. אפשר... אם אנחנו רוצים שיהיה לנו קצת יותר קל אחר כך, רק שנייה. טוב, לא משנה. אני לא יודעת אם זה יסבך אתכם. לא משנה. חשבתי איזה משהו. תעד אחר כך, אין מה לעשות, נצטרך. אחר כך זה יכול לעשות לי בלגן. יפה מאוד. עכשיו, אנחנו לוקחים, בואו נעשה את זה, לא, נתחיל עם, סתם נגיד, עם צהוב. לוקחים אחד עם החרוז, וכדאי להכין את זה קודם, זה פשוט יהיה יותר נוח. לוקחים את זה, שמים פה. אוקיי? לוקחים עוד אחד עם החרוז, לוקחים את זה, שמים אוקיי? ואחד עם החרוז נשים פה גומיה אחת עם החרוז. על זה אנחנו שמים עוד גומיה שקופה או לבן במקרה של מי שאין מעל. יפה מאוד. עכשיו נמשיך. סורי אם אני טיפה מסתירה, אבל אין לי איך לעשות את זה בלי להסתיר. אבל בסך הכל אני שמה את הגומיות. אוקיי, רגע, נזיז את היד. אוקיי. נה, איזה צבע נעשה את חלט? אדום. כמעט שכחתי. גומיה מעל. רק רציתי גם להגיד ככה, המון פעמים שאני נמצאת בחנות לוק, שיש לנו סדנאות, באים חבר'ה לקנות דברים, ופתאום קולטים שאני שמה,
ובאים להגיד לי שלום, ומילים מאוד יפות נאמרות, וזה באמת מאוד מחמם את הלב. באמת, באמת, באמת. אז זהו, אז באמת, כל מי שלפעמים פוגש אותי ככה בהפתעה, אז זה ממש נחמד, וממש כיף. ומחמם את הלב. ואז מבקשים כל מיני להצטלם וכאלה, וזה באמת באהבה ובשמחה. רגע, שאני לא אשכח, מרוב שזה שקוף, אני לא זוכרת אם אני שמה את ה... זהו, איזה צבע נעשה עכשיו? צהוב? כמה עוד אפשר? אוי רגע, יש שם איזה שיחה? שנייה. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש. אפשר לעשות את זה דרך אגב על שלוש. מי שרוצה יכול להמשיך עוד שורה, אני אמשיך עוד שורה. יש לי דווקא מספיק. סגול. את האמת, הכי טוב לעשות את הגמבל משין, זה באמת לקחת פימו, לעשות עיגולים קטנים עם חור, כמובן בתנור, ואז לשים פה שהם ממש יהיו עגולים. או את האמת, יש את החרוזים שאני חושבת על זה. אבל לעשות כאילו כזה, אפשר גם מפימו. ככה... רעיון שכזה. אני צריכה לעשות משהו, אני צריכה ואני לא עושה, וכל הבלגן יש לי. פשוט החדר סטודיו, לא... נשים פה ירוק? או אדום. אני שוקלת. לא כזה קריטי, אבל לא נשים ירוק, יאללה. טוב. יופי. זהו. עכשיו... פשוט הארון בגדים שלי, הוא נמצא בחדר סטודיו, וכל פעם יש שם בלאגן, ונהיה לי ברדק. אז אני לא יכולה באמת לשבת לעבוד שם. אני מסדרת אותו, ותוך שנייה הוא מתבלגן אישהו. טוב, לא שזה קריטי לכם כל כך. עכשיו... אנחנו לוקחים שתי גומיות וסוגרים. שמים פה. ו... שתיים פה. אוקיי. עכשיו אנחנו רגע נכין את החלק הזה. עכשיו, בסרטון האמריקאי הם עושים את זה בשיטה אחרת, קצת יותר מסובכת. כל עוד שאנחנו לא עושים את זה תלת ממד, אז אפשר לעשות את זה בשיטה הרגילה. אני לא רוצה לסבך ולהפוך את זה למאוד מסובך. מה זה מסובך? זה לעשות את זה בשיטה של קפטן אמריקה, לקחת את כל החלק הזה להוריד, לעשות פה עוד שלב, לתפור, לתפור. ובגלל שיש פה כך הרבה, יש את הגומי הזה ואת זה, זה יכול לבלבל. אז אנחנו עושים את זה ממש ממש בשיטה הרגילה. אנחנו לוקחים שתי גומיות, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, למרות שאפשר גם לעשות את החלק הזה בצבע כהה, כאילו לסגור את זה באדום. אז בפנים זה שקוף, ואז יש לנו במקום שזה הכל שקוף, לסגור את זה באדום, שהאדום יהיה עגול, ואז זה כזה גם נסגר, שזה גם אופציה. ואז רואים את זה טיפה יותר טוב. 1, 2, 3, 4. כן, 4 נעשה. וקטבן. 1, 2, 3, 4. אנחנו נתאים את ה-4 ל-4 פה. תמיד קטבן על 3. איפה אני? שמים פה. קטבן פה על 3. מזיזים. ומעלים רגיל.
לוקחים את זה. אפשר כבר נשים את זה עכשיו. ניקח את זה ונשים שתיים פה. את איפה שיש הרבה גומיות נשים פה. את הקטבן, שזה השלישייה, נמתח ונשים פה. אוקיי? אותו דבר צד שני, אני כבר אכין אותי מראש את צד שני. אופלה, אופללה, ואת זה נשים פה, ואת כל השלישייה של הקטבן, גומיית מכסה כמו שהרבה אוהב מכירים, אני שמה פה. אפשר גם ביד לתפוס את זה, את האמת. אוקיי? זהו, עושה את זה בשיטה הזאת. יש גם את השיטה שלה לתפור כמו שעשיתי במערוגיה. יש את השיטה כמו קפטן אמריקה וכמו העוגיות של עוגת גבינה. יש את השיטה הזאת, אפשר לעשות בכמה דרכים. כן. אני אנסה לחשוב על שיטה, שיטה שהיא נותנת קצת מזה וקצת מזה. שזה לא יהיה ברופרוף, אבל זה גם לא יהיה תפור עמוק, שזה יהיה משהו באמצע, זה גם צריך להיות, אני צריכה לחשוב על זה, לעשות איזו שיטה חדשה. אוקיי, עכשיו, אחרי שעשינו את זה, אנחנו מתחילים לשים, לוקחים את השתי גומיות, שמים פה, שתי גומיות פה, אוקיי, ו... פה אחת, בוא נספור ביחד, אחת, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, נראה לי ארבע. זכות שעשיתי את זה ממזמן, בשיטה של מישהי אחרת, היפנית, נראה לי. מה זה יצא לא טוב? זה גרסה לא טובה מה ששמה היה. נקווה שזה יצא יותר טוב. אוקיי. ארבע. אוקיי. עכשיו, החלק האמצעי יכול להיות המון גרסאות. אפשר לעשות הכל מכסף. אפשר לעשות אדום ולעשות גולגולים כאלה כמו כפתורים. אפשר לשים ממש חרוזים בתור כפתור. אפשר לעשות המון גרסאות. אוקיי, אז אפשר באמת לעשות כל מיני. אפשר, אתם רואים, לשים חרוזים. אפשר כל מיני. אז אני דווקא חושבת לעשות משהו שונה, משהו קצת מקורי שלי. נשים שחור ואז כפתורים מכסף, נחשוב, או כסף על כסף. אני אעשה כסף על כסף. מה זה אומר? אני לוקחת שתי גומיות מכסף. אפשר לשים את זה כאפור. נשים את זה שתי גומיות מכסף. אוקיי. שלהם נשים פה את החרוז כבר. יש לי רעיון דווקא. רגע. אוקיי. יש לי רעיון. נשים את זה. תראי מה, אני אקח גומיות כסף אחרות. זה מאוד יפה, אבל אני אקח את הכסף השניות שלי. המקוריות, האמת, אבל קצת שונות. אני לוקחת את זה. חרוז. עכשיו אני קצת משנה את הגרסה המקורית, שמה את זה פה, עם חרוז. שוב, למי שאין חרוז, א', הוא יכול לעשות בצבע אחר, כולם יש את, רובם יש את החרוז ונציה, ועל זה אני שמה את הגומיה. זה נכון, זה יצא לצד האחורי. עוד חרוז, ככה משהו קצת שונה בא לי לעשות.
עכשיו אפשר גם לשים את החרוזים ככה, כמו שתמיד עושים, אבל בא לי לבדוק איך זה יצא עכשיו. אוקיי, את הכסף פה. מעולה. אפשר לשים שתי שחורים פה. סתם מין ממציאה או משהו שייתן איזה אווירה שונה. אדום. אדום. עכשיו, שמים. רק שנייה, אני רוצה לבדוק משהו. שאני לא... מעולה. לוקחת את זה, שמה פה. אפשר גם לשים חרוז שחור, אם רוצים. או פשוט ככה, להשאיר את זה. שוב, החלק האמצעי יכול להיות המצאה שלכם לגמרי. צבעים, חרוזים, הכל יכול להיות שונה. אוקיי? אז אני שמה ככה. עכשיו, בגלל שזה צבע שונה, אז אין לי בעיה לדעת אחר כך מה אני סורגת. אבל מי שמאוד רוצה, ועושה אותו צבע או לא רוצה להתבלבל, אנחנו יכולים לקחת את זה פה. את זה. רגע, רגע, יכול להיות. אתם מה נשאיר את זה ככה. לא משנה. לפעמים אני לא החלטית. אוקיי, עכשיו אנחנו עושים רגיל, לוקחים 3, 1, 2, 3, אוקיי, אפילו אפשר עוד 3, 1, 2, 3, סבבה, שתי גומיות ומעבירים, אוקיי, לא חייב לעשות את זה כזה גדול, אפשר גם לעשות את זה על 3, אפשר שוב. באמת כבר השלבים האלה, אפשר לעשות את זה קצת יותר ארוך את השפיצים. אני יכולה לעשות את זה גם קצת יותר ארוך. אבל אני חושבת שזה יהיה בסדר. 1, 2, 3. 1, 2, 3. שתי גומיות, אפשר גם על 3, את האמת. ואז על 2. שתי גומיות, מעבירה 1. מעבירה 2. למי שזה קשה השיטה הזאת, זה כמו היד, אז אתם עושים אחת, עושים אחת, שתיים, וקטבן זה אותו דבר. כאילו, בתיימת רק אחד, פעמיים קטבן. זה אותו דבר. ככה. מי שקשה לו מאיזושהי סיבה על המסרגה, הוא עושה אחד פה, קטבן וקטבן, וסורג ושם. זה אותו פרויקט. יפה מאוד. עכשיו רק עושים חיבורים. כן, ומקווה שיצא לנו יפה. טוב, הסתכלתי קצת על הווידאו שוב האמריקאי, ויש שם כל מיני שיטות מאוד מוזרות. אני חושבת שזה מאוד מאוד מיותר. זהו. הדבר היחיד מה שאפשר, שיכול להיות ששמתי חרוז אחד פה ואת זה פה, שזה לא חייב לעשות את זה ככה, רק... סליחה. לא חייב לעשות ככה, אפשר לשים את ה... שוב, אפשר גם בצורה הזאתי, ששמים גומיה ושמים חרוז כמו בעיניים. אפשר שהגומיה הזאת תהיה על שני ה... על שני ה... החרוז יהיה על שני הגומיות. להכנס בפנים את שני הגומיות. אני אשאיר את זה ככה. סתם מסקרן אותי לראות את הטכניקה, איך זה יוצא. אוקיי, עכשיו, חיבורים, חיבורים, חיבורים. איפה השקוף שקוף שקוף שלי? אוקיי, נתחיל פה. לוקחים פה משולש, הכי רגיל שיש. אוקיי, לא נסבך את זה. יש כל מיני טכניקות שעכשיו יצאו לאור, קצת יותר מורכבות אני קוראת להם. אני חושבת שזה מיותר. עכשיו פה, שוקלת אם לעשות את זה על כפול, בשביל שיהיה טיפה יותר מתוח. פה מה שאנחנו הולכים לעשות, שימו לב, לא על כפול, אבל אנחנו הולכים למתוח את זה יותר. רק בקטע הזה. אני לוקחת את הגומייה שלי,
עושה איקס ושמה רק על שני אלה, כאילו מתיחה של חצי. רגע, אופסה, איקס, קצת קשה לי, איקס, אני אצטרך להסתיר את זה, ושמה אוקיי? פשוט במקום על הכל, שיותר מדי מתוח, עשיתי חצי מתוח, חצי קלאץ' נקרא לזה. זה מתיחה חצי, שזידו שזו טכניקה שעושים אותה הרבה. אוקיי? יופי, זהו. מקווה שיהיה יצא טוב. עכשיו, פה, כל החיבורים האלה, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ו-1, 2, 3. זהו, נקווה לטוב, כמו שאומרים. יאללה, לסרוג. שלב שכולנו נורא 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 אוהבים. נזיז פה, נתחיל להזיז. נעשה לפה. נעשה לפה. כל מה שאנחנו כבר לא צריכים. אוי. אוי ווי. פה, קט בן. אחת, שתיים, שלוש. יופי. יפה מאוד. אז עכשיו אנחנו מתחילים. עכשיו, אז אני מתחילה שוב את החלק הזה. זה לא משנה, זה בעריכה כרגע, זה לא קריטי. אז נתחיל את התפירה. הדבר היחיד ששיניתי, שמתי כאן גומיה שקופה, משולש ומשולש. אוקיי? רגע, חסר לי איזה משהו פה, אף לי. כן, ואת החלק הזה, נכון, שעשינו, כאן X. אוקיי, זהו, כי הייתי צריכה לפרק כמעט הכל, אל תשאלו. טוב, אז עכשיו יש לנו את זה, קטבן, אנחנו צריכים את זה להביא לפה, את זה להביא לפה. מזיזה את הקטבן, מעלה, אופס, רגע, מזיזה, מעלה, ושוב נופל לי, יש לי בלגן. אוקיי. מעלה. מזיזה. מעלה לפה. אוקיי. אם זה במקרה יש איזה שלב שהוא פעמיים, זה לא להתייחס, כי זה בגלל העריכה. לוקחת את זה, מעלה לפה. מעולה. עכשיו נעשה את האמצע. לוקחת, אוי אוי. אוי, שכחתי פה גומיה. נו, מה יהיה איתי? קצת לא ברכוז, וזה מה שקורה. רגע, שנייה, שכחתי פה איזה... נשים גומיה. אני כבר מתקנת את זה. מעולה. זהו. רגע, אוקיי. סבבה, זה מעלים. אלה גומיות קצת קשות. מעלים. עכשיו יש לי את זה, ויש לי את זה. אז הראשון שלי, אנחנו מסתכלים, זה הראשון שלי. אז אני לוקחת, מעלה את שני הגומיות. בגלל זה נהיה לי קודם פלונטר. פשוט לא העליתי נכון. הנה, זה קורה. וזה קורה. אוקיי? העליתי. עכשיו מעלה את זה. מעולה. העליתי והעליתי. עכשיו יש לי פה את האמצע. רק שנייה. אוף, כל שנייה שטלפונים, מה זה מוזרים? במיוחד שזה לבית. כי זה לא מספר שאני מחלקת בכלל. טוב, איפה היינו? פה. אני חושבת שאפשר להגיע עד לכאן. אוקיי? זה. שאני לא מתבלבלת שוב, כי ממש לא בא לי. אוקיי. מעולה, עשינו את האמצע. עשינו את שני החלק הזה, שאני לא מתבלבל. עכשיו נבוא לפה. מכניסים את המסרגה. ומעלים רגיל. אוקיי.
יש משהו שאני חייבת להראות לכם. איך לעשות, אם יש לכם שתי לומים, איך להכין מנסטר טל משני לומים. זה אני אראה לכם ממש בווידאו בקרוב, ואני אכין איזה צמיד נחמד. מגענו לפה, יש לנו הרבה גומיות, אבל אנחנו לוקחים רק את האחרון, את השקוף. במקרה שלי, וואי, זה קצת קשה פה, אז תיזהרו, זה אזור שיכול להיקרה, אז אני טיפה נעזרת ומשחררת, מוציאה את הלחץ. אוקיי, הגעתי עד השקוף ואני לא ממשיכה. באה לצד השני, מעלה, שוב אנחנו מזיזים מה שאנחנו רוצים לעלות. צריך לבדוק מה אנחנו מעלים, שתי אלה, מזיזים, רגע, מזיזים, ושמים, מזיזים, ושמים. זהו, עשינו את כל השקוף, עשינו נראה לי נכון, הכל תקין. עכשיו אנחנו לוקחים, זהו, אני רוצה לדעת אם מפה לפה, שוב, לא לעשות פאוז, לפה, או, רק שנייה, או אני עושה, לעשות או לפה. אוקיי, לי נראה דווקא מהצד, מפה לפה, אוקיי? כן, יותר נכון לעשות. זה אומר שאת זה אני מזיזה, מעלה רק את השתיים העליונים. זה גם אזור מאוד מתוח, אנחנו נעזור לו. נעזור טיפה, אוקיי? זה מפה נכנסתי, לא מפה לבחוץ. לפעמים זה מאוד מבלבל החלק הזה. לוקחת את זה, שמה פה. לוקחת את זה, שמה פה. את האמצע בצדדים. ניקח את האמצע, נשים פה. צדדים. צדדים. וזהו. לוקחים שתיים או שקוף או מה שבא לכם. אני לוקחת בזמן האחרון שקוף עם צבע, וזה גם מגניב וגם מחזק. זה חיזוקים. שמים את שני אלה ומעבירים. אם מאיזושהי סיבה הקליפ הזה היה לכם קשה, אז לכו לקליפים אחרים, קצת יותר קלים, תתאמנו ותחזרו לזה. קורה שנהרס, הנה גם לי נהרס, והתחלתי שוב וסידרתי, קורה שעושים טעויות, כולנו רק בני אדם, ואנחנו לא איזה, באמת, לקחת דברים מפרופורציה. אוקיי, אני לוקחת עכשיו מוציאה, ומנקווה לטוב. מוכנים? הלכים על המוות, מלח מים שום בצל, ו... אופה, אני כבר רואה שיצא לנו מגניב, ועשינו סבבי, כי כאן תפרנו את הכל, וזו שיטה של חרוזים שתפרנו. אתם שמים לב שפה אין כלום, ואז שהופכים את זה, שזה תמיד הצד היותר יפה, יש לנו את העבודה. יש לנו את החרוזים, קצת שחור, קצת פה, קצת שם, נסדר אותו, נמתח. ויש לנו את הגמבל,
גם בו משין. רגע. נסדר. למה יש... האור משגע אותי. פשוט. אור יתאורה קצת. ייי! אז שוב, את החלק האמצעי, קודם כל עשינו ממש סבבה, זה בסדר, פה פשוט לא רואים את זה, שזה יודעים שזה האחורה. זה פשוט יושב נכון. עכשיו פה שני אלה, שני החלקים האלה, אולי אפשר, לא, לא, אולי לא צריך לשים פה. לא יודע, זה קצת בולט כזה. מאוד יפה, ממש ממש יפה, אחלה מחזיק מפתחות, אחלה מתנה לחבר, סתם כי כיף, להורים, לסבתא, זה כיף לעשות עכשיו בתקופה הזאת, להביא לאיזה חבר שקצת קשה לו, זה חמוד מאוד. ממש ממש חמוד, ואפשר לעשות המון רעיונות, ובמקום חרוזים אפשר לשים גומיות, אפשר לעשות המון רעיונות, המון צבעים, לשחק עם זה, זה מאוד מאוד יפה. אני חושבת שממש אני בעצמי ממש אהבתי את זה. עכשיו, וזה גם יושב טוב, אתם רואים החלק הזה? אני רוצה רק להראות משהו קטן. לוקחים איזשהו מחזיק מפתחות, אפשר להוסיף איזשהו כחול, דם כחול. להוסיף איזשהו, נראה לכם, לעשות מזה מחזיק מפתחות, לוקחת את זה, את זה ואת זה, לוקחת את זה מעבירה, כל הגומיות, שמה פה, לוקחת את זה, יש לנו את החלק הזה, מחזיק מפתחות, יש כל מיני סוגים, את זה אני אעשה ככה. לוקחת את זה. רגע. מחזיק מפתחות. ויש לנו אחלה מחזיק מפתחות עם חרוזים. ממש יפה. טראם. זהו חברים, מקווה שנהנתם ואהבתם. ביי לכולם, מייקי אמתי. ניפגש בסדנאות.